עד כמה התפקיד והיכולת שלנו בהגדלת רצון והשתוקקות? באיזה מידה עד כמה? עד כמה היכולת שלנו, מה לעשות? מה התפקיד ומה היכולת במסגרת התפקיד שלנו, במסגרת התפקיד הזה, להגדיל את הרצון והשתוקקות שלנו לקשר ו... להגדיל? כן. עד אינסוף. אנחנו יכולים להגדיל אותו עד אינסוף. למה? כי הרצון שניתן לאדם הוא כפי רצונו של הבורא יתברך להיטיב לנבריו. רצון הבורא להיטיב לנבריו הוא אינסופי. אבל אם אנחנו נגדיל אותו בצורה אינסופית, לא נוכל להקדיש אותו להשם יתברך. לכן, הרצון הזה, האינסופי, לא ניתן לנו מבחינה מעשית להגדלה, אלא בתחיית המתים. לכן אנחנו קוברים את הגוף כסימן לכך שעצם הלוז היא זו שצריכה לבוא לידי ביטוי בגמר תיקון, בתחיית המתים, היא צריכה לקום עם כל גדלות הרצון, שזה נקרא שהם יקומו במומם, המום הוא מבחינת הבעלמנת לקבל, שהקימה עם המום אומרת שגם את הרצון הגדול הזה של אותו מום, אנחנו נתקן בעלמנת להשפיע, כמובן בעזרת השם, על זה שיתן לנו את הכוח מלמעלה, כי הרי אלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו, אינו יכול לו, כפי שכתוב בקידוש אין דפלה מדמון בית. על כן, התשובה היא שאנחנו צריכים לגדול בצורה אינסופית, אבל מבחינה פרקטית, היות ואנחנו הולכים בדרך לאט לאט, כפי שכתוב לנו בזה התפך תוכל לכם, שלכם זה גימת היגים אל הוויות, שזה מבחינת המוחין שצריך לקבל, אנחנו מגדילים את אותו רצון לאט לאט על דרך המדרגה. זאת מפאת הכלל שלמדנו בתלמוד 10 ספירות, שכל מה שבא מלמעלה בא בבת אחת, ומה שבא מלמטה בא לאט לאט. ועל כן, הדרך שלנו לתיקון היא באה לאט על דרך המדרגה עד שתושלם השאה ונוכל לבוא לקבל את גדלות כלי הקבלה וגם אותו לתקן פלמנת להשפיע. כמה אדם צריך, איך הוא ידע כמה הוא צריך, כמה הוא יכול להגדיל את הרצון? אז חז"ל נתנו לנו שיעורים והתורה הקדושה נתנה לנו שיעורים. אמרה לנו בזמן תיקון, אלה השיעורים שמותר לך להשתוקק אליהם ולא יותר, וזה, המצוות גדרו אותנו לדעת מה לרצות ומה לא לרצות. למשל, כמו הדוגמה המפורסמת של לאכול חזיר, אל תגידי אפשי במסר חזיר. אל תגיד שאתה לא רוצה מסר חזיר, אתה רוצה רק התורה אסרה. השתוקקות לזה יש לך, יש לנו הרבה השתוקקויות. אבל התורה אמרה לנו, בהשתוקקויות האלה תשתמשו, באלה אל תשתמשו, אבל יש לנו אותם. למה שאני לא אשתמש בהם בעלמנת להשפיע? כי אתה לא יכול. כשתהיה יכול, אז ניתן לך סימן מלמעלה, יבוא משה צדקנו, תן לנו את סוג העבודה שצריך לעשות, כדי להשתמש גם בהשתוקקויות האלה, ולתקנם בעלמנת להשפיע. עד אז, יש לנו גדרים, וצריך את ההשתוקקויות שלנו כן למקסם, אבל בתוך מסגרת הגדרים. בתוך מסגרת הגדרים שלי, רצון גדול, השתוקקות גדולה, ואותה לקבל בעלמנת להשפיע. בא לעשות את התיקון, להקדיש אותה לאשר. אם אנחנו ננסה לקחת השתוקקויות מחוץ לגדרים של חז"ל נתנו לנו, ושהתורה הקדושה כמובן נתנה לנו, לא נצליח. בשום פנים ואופן. וגם אם נדמה לנו שאנחנו מצליחים, בסופו של דבר זה יפעל כנגדנו, ולא כדאי לנו להיות במצב שאנחנו מתמרדים לדברי חז"ל. אז התשובה היא בצורה אינסופית, אבל לאט לאט.